אנחנו פותרים שאלון 582, מועד קיץ 2020, מועד ב'. שאלה במספרים מרוכבים. סעיף א' נתון. Z הוא מספר מרוכב, פתור את המשוואה הזו. בסדר? אז תזכרו, היות ואנחנו לומדים הרבה חומר בשאלון 582 בשנה אחת, אז אולי אנחנו מכירים את החומר, אבל אנחנו תמיד מאבדים את הביטחון, כי אין לנו מספיק מיומנות של הרבה זמן. ברגע שיש לי מספר מרוכב עם חזקות גבוהות, בוא נאמר יותר מבריבוע, אנחנו עוברים להצגה טריגונומטרית, להצגה קוטבית. כמו כן, אנחנו צריכים לזכור, סיס 0 שווה 1. כלומר, אם דוגמה מופיע לי 1, z שווה 1, אני יכול להחליף אותו בסיס 0. למה? מה זה סיס? הוא מתפרק לקוסינוס 0, נכון? ועוד i סינוס 0. קוסינוס 0 זה 1 וסינוס 0 זה 0. אז זה מתבטל וקיבלנו רק 1. אז החלפתי את המספר 1, קוסינוס 0 זה 1. אז החלפתי את המספר 1 בסיס 0. זה עוזר לי לעשות הצגה טריגונומטרית. איך זה יבוא לידי ביטוי פה? אני אכתוב z5 שווה, כי אני רוצה לעשות פה הצגה טריגונומטרית, נכון? 2 בחזקת 5 כפול 1. זה בסדר 2 בחזקת 5 כפול 1? כן. במקום 1 נרשום סיס 0. עכשיו כתבתי את המספר בהצגה קוטבית, כי מה זה הצגה קוטבית? זה בעצם R סיס איזושהי זווית, תטא. יש פה R, כלומר מספר כלשהו כפול סיס. הנה יש לי פה מספר מרוכב. עכשיו איך פותרים? כי בהצגה קוטבית אני יודע להוציא שורש. בהצגה קוטבית אני יודע להוציא שורש. Z שווה, מוצאים שורש לרדיוס, למה שכתוב פה. מה זה שורש, שורש מסדר חמישי, כן? מה השורש החמישי של 2 בחמישית? בשביל זה השארתי את זה 2 בחמישית, זה 2. ואיך? כן, פה עוד שכחתי לומר עוד משהו. זה 0 ועוד 360K. כן? כל פעם אם נוסיף את המחזור, לא ציינתי את זה. כל פעם אם נוסיף את המחזור, אז זה חוזר להיות, כן, קוסינוס שווה 1, סינוס שווה 0. כל פעם שמוסיפים 360. איך מוצאים שורש מסיס, כן? בסך הכל לוקחים את הזווית שכתובה בפנים, במקרה הזה 360K, ומחלקים את זה במעריך. בסדר? הכלל הוא Z בחזקת 5 שווה נניח לסיס 240, אז אם אני רוצה להוציא שורש חמישי, אז פה נניח היה כתוב 1, שורש של 1 זה 1, אז 1 סיס 240 חלקי 5. ככה מוצאים שורש בהצגה טריגונומטרית. ולכן אנחנו משתמשים בזה, כי אתם רואים, זה מפשט את זה. 360K זה צריך להיות 72, 360 לחלק ל-5. זה 72, כלומר Z שווה 2 סיס 72K. ועכשיו מציבים פעם K שווה 0, נקבל ש-Z שווה ל-2 סיס 0. מה זה סיס 0? זה 1. אני ארשום את זה סיס 0 ואני ארשום שזה 2. 2 כפול 1 זה 2. זה Z1. נציב הלאה. נציב K שווה 1, נקבל 2 סיס 72. נציב K שווה, אנחנו כבר ב-2. סיס 144. Z4, Z5. לפי החזקה, ככה מספר הפתרונות. בסדר? פשוט אנחנו מתחילים מ-0, מלהציב 0, זה עלול לבלבל אותנו. Z1, Z1 שהצבנו, K שווה 0. Z4, 72 כפול 4, כפול 3, סליחה, 216. 2, סיס 216, ושוב, אני אוסיף עוד 72. 2, סיס 288. זה נקרא לפתור את המשוואה הנ"ל. בסדר? אז ענינו על סעיף א'. אנחנו בסעיף ב' ואומרים, הנקודות A1, A2 וכו' וכו' וכו', AN במישור גאוס מתאימות לפתרונות של המשוואה הזו.
אלה הם הפתרונות, הסימון של הפתרונות של המשוואה הזו. כתוב בסוגריים n גדול מ-3, חיברו את נקודות A1, A2, AN ויצרו מצולם משוכלל כמור. המון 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 מידע, לאט לאט. נתון כי שטח המצולה שהתקבל שווה ל-N, מציית N. אנחנו נעשה משהו ונחזור לשאלה, אומרים לי שאלה זה פתרונות של המשוואה הזו, אז אני אפתור את המשוואה הזו, בסדר? מה אמרנו? כדי לפתור משוואה עם חזקות גבוהות, אנחנו צריכים לעבור להצגה טריגונומטרית, להצגה קוטבית. 2 בחזקת N, כבר הסברנו, סיס 0. סיס 0 זה 1, אוקיי? 0 ועוד 360K. 360K. כל פעם תציבו K, תקבלו איזה מספר, תעשו סיס, זה יוצא 1. ואז יוצא 2 בחזקת N, כפול 1, בדיוק כתבתי את הדבר הזה. עכשיו, למה זה מקל עליי? כי עכשיו אני יכול להוציא שורש מסדר N. Z שווה, מה השורש מסדר N של 2 בחזקת N? זה 2. ואיך מוצאים שורש מפה? זוכרים כמו שהסברנו, זה סיס 360K לחלק ל-N, למעריך החזקה. זה הפתרון הכללי. בסדר? זה הפתרון הכללי. ואז מציבים פעם K שווה 0, פעם K שווה 1 וכו', ומוצאים את הפתרונות. אבל N לא ידוע לי, עכשיו אני מתחיל להעמיק בשאלה. הנקודות A1, A2, AN במישור גאוס מתאימות לפתרון של המשוואה הזו. את כל הפתרונות שאני אציב פה, K שווה 0, K שווה 1, K שווה 2, 3 עד N, אני לא יודע מה N. חיברו את הנקודות A1, A2 ויצרו מצולם משוכלל כמור. בואו נדבר מצולם משוכלל, כל הצלעות שלו שוות, כל הזוויות שלו שוות, זה משוכלל. כמור זה מה שאתם מכירים, בסדר? כמור זה כזה שהקודקודים שלו, אם אני מחבר את הנקודות הפנימיות, תמיד החיבורים יהיו בתוך המצולה ולא מבחוץ. אולי אנחנו מכירים מכיתה ט', יש לנו דלתון, זה נקרא דלתון כמור. אם אני מחבר את הקודקודים שלו, הם תמיד הקווים יעברו בתוך. לעומת זאת, זה דלתון כאור. לדוגמה, אני לחבר את הקודקוד הזה וזה, אני מחבר אותם מבחוץ. בסדר? הם מנסחים את זה לצורך דיוק. אבל זה בעצם מה שאתם יודעים, ומי שלא סגרנו את הפינה הזו, לא סגור על הפינה, משוכלל, כמור, קיבלנו את ההסבר. ויצרו מצולה משוכלל כמור, נתון כי שטח המצולה שהתקבל שווה ל-N. עכשיו בואו נראה, אם... הלא כבר פתרנו, נכון? יש לנו דוגמה, הצלע אחת תהיה פה. ועוד, ופה, אני יודע, ואולי פה. בכל מקרה, נכון, לא משנה איזה מצולה זה, כמובן כל אלה האורך שלהם שווה, הוא שווה 2. זה מה שיווצר פה, זה מצולה משוכלל, בסדר? מצולה משוכלל בנוי מ-N משולשים, וכל המשולשים שווים בשטח. אז בואו נבטא שטח של משולש אחד. הצלע פה תהיה 2. מה הזווית פה? זה זו, אנחנו תכף נחדד את זה. בסדר? אנחנו לא נרשום זווית 0, אנחנו נרשום כאשר K שווה 1. זה שטח המשולש, 2 כפול 2 כפול סינוס הזווית שבין שני מספרים, כן? שני הוקטורים האלה, לחלק ל-2, זה שטח משולש. כפול N משולשים, נקבל את שטח המצולה. עכשיו בואו נסתכל פה. זוכרים שאנחנו מקבלים את המספר הראשון, אנחנו מציבים 0. זווית 0. אחר כך הצבנו זווית 72, כי הצבנו K שווה 1, קיבלנו 72. זו הזווית שבעצם נמצאת בין כל המצולעים. הראשון זה פה, הוא 2. השני כבר פה, 72. השני עוד פעם 72. זה מה שאנחנו קוראים 144. זה 144. אנחנו יודעים שבין הצלעות האלה, הזווית היא 72. איך אני יודע את הזווית? על ידי הצבת K שווה 1. הצבנו K שווה 1 וקיבלנו 72. 144 זה הזווית הזו, כל זה. אבל אני רוצה את הזווית פה בין כל המשולשים. זו 72, אחר כך זו 72 וכו'. איך מקבלים אותה? כאשר הצבתי K שווה 1.
K שווה 0, קיבלנו 0, K שווה 1, 72. אז גם פה אני אציב 360 כפול 1, לחלק ל-N. הזווית בין שתי צלעות המשולש היא 360 חלקי N, ולכן שטח המשולש זה 2 כפול 2, צלע כפול צלע, זה 4, כפול סינוס הזווית, 360 חלקי N, הדגמתי את זה, איך קיבלנו את ה-72, זו הסיבה שאני עושה 360 חלקי N, לחלק ל-2, זה שטח של משולש 1. כמה משולשים יש בכל המצולה? N, אז כפול N. כמה זה יוצא? זה יוצא שטח המצולה. מה אמרו לי שטח המצולה? נתון, שטח המצולה שווה ל-N. אז זה שווה ל-N. שטח המצולה שווה ל-N. 4 לחלק ל-2 זה 2N סינוס 360 חלקי N שווה N. אפשר לחלק ב-N ונקבל, או ב-2N. בואו נחלק ישר 2N. נקבל שסינוס 360 חלקי N שווה לחצי. N חלקי 2N זה חצי. אם נעשה שיפט סינוס, נקבל שהזווית 360 חלקי N שווה ל-30. האמת, לא צריך מחזור. לא צריך מחזור. או אפשרות שנייה, 360 חלקי N שווה ל-180 פחות מה שהמחשבון מראה לנו. 180 פחות אלפא, שזה 150. 30 N שווה 360, N שווה 12, ופה יוצא לי 150 N שווה 360, אני מוותר על הפתרון, כי N יוצא לי מספר לא שלם. N זה מספר טבעי. בסדר? N זה מספר שלם, N זה מספר שלם. אז N שווה 12. בסדר? למה לא צריך את המחזור? כי כשאנחנו מציבים K שווה 0, מקבלים את הפתרון הראשון, ואחר כך מציבים, כן, מקבלים את אותו דבר. אין צורך לעשות את זה, זה מיותר. אנחנו ממשיכים סעיף ג' ואומרים, מענה על סעיפים ג' וד' בעבור הערך N שמצאת בסעיף 12, כלומר N שווה 12, אז בואו נראה מה הפתרון פה. Z שווה 2 סיס 360K חלקי 12 זה 30K. תכף נתייחס לכל הפתרונות. כל הפתרונות כל פעם להציב K שווה 0, 1 וכו' עד 12. עד שנקבל 12 פתרונות. כתוב נתון W שווה ל-A ועוד BI. זה מספר מרוכב. כאשר זה הערך הממשי, וזה הערך המדומה, החלק המדומה, B. W הוא פתרון של המשוואה הזו, של Zn בחזקת 2n. כלומר, עוד פעם, אמרים לנו W שהוא A ועוד BI, הוא הפתרון של המשוואה Z בחזקת n שווה ל-2 בחזקת n, מה שפתרנו ב-ב'. אז אנחנו יודעים שהפתרון של המשוואה זה זה. כלומר, זה זה זה. קשה לנו להבין, אנחנו לא... כמה שלמדנו מספרים מרוכבים, נוגעים, לא מעמיקים בזה, ולכן תמיד אנחנו בחוסר ביטחון. כך שהנה, זה נתון. A כפול B גדול מ-0. A כפול B גדול מ-0. אני כרגע לא יודע, בסדר? לא יודע, אני צריך לקרוא את זה עוד פעם. מה לעשות? כי גם לא רק זה, גם כתלמיד הוסיפו לי בסוגריים, כלומר, את הדבר הזה. שאם תפתחו ספרים, לא תראו, לא יואל גבע, לא בני גורן, לא ארכימדס, לא אדית ומריאן, לא תראו את הדבר הזה. וזה עלול גם להפחיד אותי במבחן, כן? פה המשמעות של זה, A כפול B, כלומר, המספר הזה כפול המספר הזה, החלק הממשי כפול החלק המדומה, יהיה חיובי כל הזמן. כלומר, אומרים לי, תשמע, קח את הפתרונות שיש לך, אני עכשיו מתחיל להעמיק בשאלה. הפתרונות שיש לך, מהם תיקח רק את אלה שמקיימים ש-A כפול B גדול מ-0. אני עדיין לא ממש מבין, אבל לאט לאט זה מצמצם לי. קח את הפתרונות שבהם A כפול B גדול מ-0. מה זה A כפול B? החלק הממשי כפול החלק המדומה גדול מ-0. מה כתבתם לי פה? R-E סוגריים W כפול זה I. IMW גדול מ-0. אם אני נחשף לזה פעם ראשונה, זה אולי יכול להפחיד, אבל בואו נפתור.
זה אומר החלק הממשי של W כפול החלק המדומה. RE בא מלשון real ו-IM בא מ-imaginary, דמיוני. זה הכל. ראינו את זה, הבנו את זה, זה משמעותו זה. האמת, הם כתבו את זה גם בסוגריים, אז אני לא, בתלמיד לא אמור להתעכב עם זה יותר מדי ולא להיבהל. אוקיי. מה הם אומרים לי? אני יודע מה הפתרונות, תסתכלו מה הפתרונות. הנה, מישור גאוס. אני אציב K שווה 0. אני אקבל 2 סיס 0, שזה 2. אז מספר 1 זה פה, 2. לכולם, האורך זה 2. אחר כך, סיס 30, כי אני הוספתי K שווה 1. אז נקרא לזה Z1, זה Z1. Z2 שווה 2 סיס 30. הלאה, Z3 עוד 30, זה 60. Z3 שווה 2 סיס 60. אחר כך 90. אני מוסיף עוד 30, אחר כך 120. 4 Z5. שווה לסיס, 2 סיס, כמה אמרנו? 120. 30, 60, 90, 120. אחר כך תוסיף עוד 30. נגיע ל... 2 סיס, 150. אחר כך 2 סיס, 180. 210, אני כבר כותב את זה בקיצור. ו... 240. 270, זה כבר יהיה פה. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 270 ועוד 30 זה 300. ו-330. כתבתי את זה בקיצור. במקום לחלוף 2, סיס, 330, כבר כתבתי 30. אז W הוא פתרון של המשוואה הזו. הנה, זה W לכאורה. כי הוא אמרו לי, זה פתרון של המשוואה הזו, ואלה הפתרונות של המשוואה הזו. כך ש-A כפול B גדול מ-0. בואו נסתכל, אני הולך לפסול פה פתרונות שלא רלוונטיים למה שהם מבקשים. הם רוצים את כל אלה עם ה-A כפול B גדול מ-0. מה זה A כפול B? כשמספר עומד פה, זה רכיב ה-X, זה בעצם ה-A, וזה רכיב ה-Y, זה בעצם B. בסדר? זה הרכיב ה-AX, זה הרכיב ה-Y. זה משקף את החלק של הממשי, וזה את המדומה. אני רואה שברביע הראשון, אם אני כופל את A כפול B, אני אקבל חיובי, כי זה יהיה חיובי, ה-X חיובי וה-Y חיובי, הממשי והמדומה שניהם חיוביים, והמכפלה שלהם תהיה חיובית. לכן, אני אומרים לי, תיקח את המספרים, רק את המספרים האלה. כלומר, אלה שעל הצירים, הם לא, כי הם באים חיוביות שליליות, הם לא מעניינים. זה וזה ברביע השני זה בסדר. מה קורה ברביע, בראשון, סליחה, מה קורה ברביע השני? רכיב ה-X, כלומר ה-A הוא שלילי וה-B הוא חיובי. A כפול B תן לי שלילי, ולכן הם לא רוצים גם את אלה. אלה שעל הצירים גם לא מעניינים. בסדר? הלאה, בוא נראה, מה קורה ברביע השלישי? זה רכיב ה-A, ה-X וזה ה-Y, זה ה-B, שלילי וזה שלילי. שלילי כפול שלילי גדול מ-0, חיובי. אז הם רוצים את הפתרון הזה שנמצא ברביע השלישי. ומאותו היגיון, פה ברביע הרביעי, A חיובי, B שלילי, חיובי כפול שלילי, זה שלילי, הם לא רוצים את זה. זה הסיפור של מה שכתוב שם, נכון שבשלב ראשון קצת קשה להבין את זה, אבל את הדברים האלה אני קורא לאט לאט. בסדר? לאט לאט. אני גם מתבונן עכשיו, אחרי שמצאתי, תמיד תבחנו את הדבר הזה. אני כבר יכול לומר לכם, זה Z3 וזה, אני כבר לא יודע איזה Z זה, לא חשוב. זה בקו אחד וזה בקו שני. אם תבדקו את הזוויות, תראו שבאמת הם נמצאים על ישר אחד, כי זה 180. למשל, אם תעשו ככה. זו וזו, אתם תראו, זו אותה זווית, זוויות קודקודיות שוות. וכל זה 180, אז הם נמצאים על ישר אחד שעובר דרך ראשית הצירים. בסדר? זה Z2
2 סיס 30, זה Z3, 2 סיס 60. זה היה 210. זה, אני יכול להגיד לכם, זה Z6, שווה 2 סיס 210, וזה Z7, 7, 8, 9, 10, תכף נבדוק את זה. סיס 2, סיס 240. זה צריך להיות Z8, זה לא כזה חשוב, חשוב הערך שלו. זה צריך להיות Z8, וזה Z9. חשוב הערך שלו. למה? כי אני יודע שיהיה לו פה 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. אם תספרו חזרה את מה שעשינו קודם. טוב, כל מה שעשינו עד עכשיו זה כאילו רק להבין את הסעיף. מה רציתם? ענינו. באילו רביעים נמצאים הפתרונות של W האלה? W כאלה, המבוקש, W המבוקש. רביע הראשון, רביע השני, וגם סרטטנו, הבנו את זה לעומק. יופי, ענינו על סעיף ג'. ממשיכים. ארבע הנקודות הנמצאות ברביעים שמצאת, כבר רומזים לי שאם לדוגמה התבלבלתי ויצא לי יותר מארבע, אז לבדוק את עצמי. ארבע הנקודות הנמצאות ברביעים שמצאת בסעיף ג' הן קודקודיו של מלבן. או, יפה. זוכרים שאמרתי לכם גם התבוננתי וזה, ראיתי שזה קו ישר וזה קו ישר. זה לא קו נשבר, כאילו, זה לא הולך ככה או ככה. אלא זה קו ישר, כי בדקתי את הזוויות. תבדקו את הזווית כמה זה מפה עד לפה, כל זה, תראו שזה 180. מפה לפה זה 180. אז זה מלבן, יש פה מלבן. כן, מה אתם רוצים מהמלבן? אם מכפילים כל אחד מן המספרים המתאימים, זה המספרים, בסדר? אלה המספרים. אם מכפילים כל אחד מהמספרים המתאימים לארבע הנקודות הללו במספר Z0 שווה קוס תטא ועוד I סין תטא, כאשר תטא, אומרים, קטנה מ-90, גדולה מ-0, מתקבל מלבן חדש שצלעותיו מקבילות לצירים. זאת אומרת, אם אני כופל את זה, מתקבל איזשהו מלבן ככה שהצלעות אלה יהיו מקבילות לצירים, ככה או ככה. נפתור את זה טכנית ונפתור את זה אינטואיטיבית. בואו נראה מה הכוונה לקחת מספר כזה ולכפול אותו בזה. זה בעצם מה כתוב לי, Z0 זה 1, סיס תטא. בואו נכפול את זה ב-Z2. Z0 כפול Z2 שווה, Z0 זה זה, זה סיס תטא כפול 2, סיס 30. איך מכפילים מספרים כאלה? הרדיוס כפול רדיוס, 2 כפול 1 זה 2. וסיס כפול סיס, אנחנו מחברים בין הזוויות. זה בעצם הקודקוד החדש, נקרא לו Z tag 2. זה הקודקוד החדש שמתקבל. את אותו דבר Z 3. אם נעשה את אותו תהליך, נקבל ש-Z 3 tag החדש, אחרי שאני אכפול ביניהם, Z 3 זה 60. אז יהיה אותו תהליך ופה יהיה 60. אז 2, סיס, סיס, 60 ועוד תטא. איפה הוא אמור לעבוד? לעמוד, סליחה. כנראה מולו, אתם רואים? זה יזוז ככה, פה יהיה Z2 החדש ופה יהיה Z3 החדש. Z2 פה Z3. טאג, החדש. מה הערך שלו? זה שני סיס 60 פלוס תטא, וזה הערך שלו, שני סיס 30 פלוס תטא. אני רוצה שהם יהיו באותו גובה, נכון? שהם יהיו באותו גובה, ואז זה מקביל לזה. כדי שהם יהיו באותו גובה. אז בואו נשווה בין רכיב y של זה לרכיב y של זה. מה הרכיב y של זה? זה בעצם, נפרק אותו, זה שני קוסינוס 30 פלוס 2 i סינוס. 30 פלוס תטא, סליחה, סינוס 30 פלוס תטא.
וזה, אם נפרק אותו, זה שני קוסינוס 60 פלוס תטא, ועוד 2 כפול I סינוס 60 פלוס תטא. אם אני רוצה שהרכיב Y פה יהיה שווה לרכיב Y פה, אז זה בעצם, בואו נפנה לנו מקום קצת, בעצם שני סינוס תטא פלוס 60 שווה למה? לשני סינוס I, I, לא חשוב, האמת לא צריך את ה-I כי הרכיב Y שווה, הרכיב Y פה שווה לרכיב Y פה, שווה לשני סינוס תטא פלוס 30. 2 ו-2 מצטמצם, אפשר למחוק. איך פותרים דבר כזה? סינוס שווה לסינוס, זאת אומרת תטא ועוד 60 שווה לתטא ועוד 30 ועוד המחזור, או שמתקבל פתרון נוסף, Q פלוס 60, לא Q, תטא פלוס 60 שווה 180 פחות אלפא, זו האלפא, 180 פחות, 180 פחות תטא פחות 30, זה 150 פחות תטא ועוד 360K. בואו נפתור את זה לפי זה, לפי זה אני רואה כתטא ותטא נפלו, אין לי פתרון, לא יכול לפתור את זה. לפי הדבר הזה אני מעביר את השני, את התטא לפה, אני מקבל שני תטא. את 60 אני מעביר לצד שני שווה 90 פלוס 360K. גם פה ה-K לא יעניין אותי כל כך, אני אחלק ב-2, תטא שווה 45 פלוס 180K. אז הפתרונות, פעם מציבים K שווה 0, תטא שווה 45, פעם K שווה 1, זה יוצא 180 ועוד 45, זה 225. נתון לי בשאלה שתטא היא בין 90 ל-0, ולכן תטא צריכה להיות 45. זה מה שאלו, מה צריכה להיות תטא? נמצא את זווית תטא. דרך זה חישוב, כן, טכני. דרך אחרת זה להבין שאם אני רוצה להזיז את המלבן בצורה כזו, ככה שהם יהיו מקבילים לצירים, אז בעצם, אתם רואים פה, האלכסונים עוברים דרך ראשית הצירים. האלכסונים עוברים דרך ראשית הצירים. הקו הזה, שאני מעביר אותו פה, הציר הזה, כאילו אם אני חוצה את המלבן ל-2, כן? איזה קו סימטרי פה, הוא אמור להיות ציר Y. זה אמור להיות ציר Y, ואז המלבן יעבור כמו שהוא ככה. הוא יעבור לפה. ומה שסימנתי פה, הדבר הזה, זה יהיה ציר Y, כן? כי אלה האלכסונים, וזה הקו שחציתי את המלבן, הנה, הקו שחציתי את המלבן. הוא אמור להיות ציר Y. אז בואו נסתכל, אפשר למחוק את הכל. אתה, אני רוצה שאתה תהיה ציר Y. מה הזווית כאן כרגע? זו 30 מעלות, וכמה הזווית הזו? 15. גם זו 15 וזו 30. בסדר? זה המלבן שלנו. פה זה 30, פה 15. גם פה 15, כן? כי הקו הזה חוצה את הזווית. שוב, אני צריך לתת את זה ככה, את המלבן. פה, זה ציר X. זו ה-30 מעלות. ופה הקו שהעברתי, הוא חוצה את המלבן ל-2, כלומר חוצה את הזווית הזו, שהיא 30 מעלות ל-2. 30, 15, 15. אז הזווית בין ציר X לישר הזה היא 15 מעלות. אם אני רוצה שהישר הזה יהיה על ציר Y, אני צריך להטות את כל זה 45 מעלות. זה הכל, זה הסבר לשאלה הזו. פתרנו אותה בהרבה זמן, כי אנחנו לומדים בשאלות האלה ולא רק פותרים. זה הכל. אם יש לכם שאלה, תבקשו ואנחנו נעלה את הפתרון. כמו כן, תיכנסו לאתר קיבינמטיקה, כל הפתרונות משובצים שם. תודה רבה לכם ולהתראות, לא לשכוח לעשות לייק לסרטון ולהירשם לערוץ שלנו, תודה, ביי, להתראות.